שיר השירים א'. שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בה, נזכירה דודיך מיין, משרים אהבוך. שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאוהלי קדר קריעות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש, בני אמי ניחרו בי, שמוני, נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. הגידה לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כעותיה על עדרי חבריך. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעות, דימיתיך רעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים, תורי זהב נעש אלך עם נקודות הכסף. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחוב, צרור אמור דודי לי בן שדי ילין. אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. הנך יפה דודי אף נעים, אף ערסנו רעננם. קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברותים.